עמוד 44. שדה של ספגטי. בכפר קטן בהרי איטליה גר לו עיקר ושמו פרננדו. אני היה פרננדו, וכל רכושו היה חמור צנום ושמו פיגרו. ושדה קטן, אך פורה, של ספגטי. יום יום היה יוצא אל שדהו עם חמורו פיגרו, משקה את השדה, עוקר עשבים שוטים, ומתבונן בהנאה באטריות הספגטי שצמחו להפליא. למראה השדה ספק כפיו בהנאה, ובכל חגיגי הודיע לפיגרו, אני צופה השנה יבול נפלא. והחמור הניד ראשו כמסכים לדברי אדונו. יום אחד, כשיצא פרננדו לשדה כדרכו, הריח באוויר ריח פריחה קסום. הוא עצר את חמורו, שאף מלוא ראותיו מן האוויר הבסום, ואמר לחמורו, פיגרו יקירי, אני מרגיש כי האביב קרב ובא. עוד מעט יגיע מועד קציר הספגטי. ואומנם צמחו היטריות להפליא למגע ידו של האביב. למראה הספגטי הבשל, פרץ פרננדו בשירה אדירה ואף יצא במחול. כשהתעייף מן הריקוד, ליטף את גב חמורו ולחש לו על אוזנו. מחר, פיגרו, אנחנו יוצאים לקציר הספגטי. כשאני חושב על המאכלים שתכין אשתי מן היטריות, על הספגטי ברוטב עגבניות, אך, פיגרו, אין מאושר ממני בעולם. למחרת בבוקר יצאו פרננדו העיקר ופיגרו חמורו לשדה. על גבו של פיגרו היה קשור סק לאיסוף הקציר, ופרננדו נסע בידו מגל, כיאה לעיקר איטלקי שחי בהרים. אך אהה, בהגיעם לשדה גילו שמישהו רמס את היטריות ואף טעם מהן טעימה הגונה. פיגרו, פיגרו, על אליי, מאמא מיה, מה עשיתי שקרה לי אסון נורא כל כך? החלקה שלי, שדה הספגטי האהוב עליי, כל רכושי נרמס ונשדד, ואני, אנה אני בא. פיגרו, מה אעשה? אנה, עוץ לי עיצה, זעק העיקר. אדוני רב החסד, פרננדו היקר, נער החמור בקול, אני מציע שנקים גדר, גדר אבנים, ואז לא יוכל הפורץ להיכנס ולהשחית את השדה שלנו. ומיד התחילו להקים את הגדר, ועבדו קשה עד שקיעת החמה. פרננדו אסף אבנים, ופיגרו נסע אותן על גבו. לעת ערב הייתה הגדר מוכנה, והשדה סגור ומסוגר. עכשיו איש לא יוכל להיכנס לשדה שלי, חשב פרננדו, ובדרכו הביתה היה עליז וטוב לב. למחרת, כשהגיעו לשדה, בדקו את הגדר לאורכה ולרוחבה, ולא מצאו בה שום פרצה. אך כשנכנסו פרננדו ופיגרו לשדה, ראו כי כל חלקת השדה הסמוכה לגדר נעלמה כאילו בלעה אותה האדמה. אף איטריה לא נשארה. פיגרו, פיגרו, פרץ פרננדו בבכי. השטן מתנקל לי ואני לא עשיתי רע מימיי. מי משחית את שדי, פיגרו? מי הוא? שמה, או אולי, נער החמור בקול חשוב, אולי נלך לשאול את הינשוף, שהרי ידוע שהוא חכם מכולם. וכך הלכו השניים לביתו של הינשוף בגזעו הרחב של עץ השקמה. סיפר החמור בקיצור חמורי את סיפור המעשה. חשב הינשוף פעם, חשב פעמיים, ואז אמר, כן, אני חושב שיש לי פתרון. פתרון שנראה לי חכם ומוצלח, בהתחשב בעובדה שעדיין לא נודע מיהו הפרחח שלוקח, שלקח ושיקח מהספגטי של פרננדו. על כן אני יועץ, כאן ממעמקי העץ, שתשימו בלילה מערב, ואני בטוח שתתפסו את הגנב. ולפני שהספיקו לומר לו תודה, נעלם במעמקי העץ, כאילו היה אגדה. פרננדו ופיגרו החליטו לשמוע בעצת הינשוף.
תפסו מחסה מאחורי סלע, בדקו בארבע עיניים כל תנועה חשודה, ובארבע אוזניים כל רעש שאינו מוכר. הלילה ירד ונעשה קריר, הכל מסביב הלך והשחיר, ורחש שיחים ותנים בוכים. זה הרעיד, זה הפחיד את פיגרו החמור ואת פרננדו, שלא היה כל כך גיבור. בינתיים כבר חלפה אשמורת, וכמעט עוד אחת, ואין זכר לגנב. אך ממש לפני שהפציע השחר, נשמע רשרוש מוזר ממעלה הגבעה, ודמות חשודה התקדמה בכבדות לכיוון השדה. פרננדו ופיגרו נצמדו זה אל זה. פיגרו, אל תזוז ואל תשמיע קול. אני רוצה לתפוס את הפרחח בשעת מעשה, לחש פרננדו. הדמות התקרבה אליהם, וככל שהתקרבה, ראו באופן ברור שיש להם סיפור לא עם גנב רגיל, אלא עם בן בנו של פיל. כן, ניחשתם, עם פילון שמנמן וחמודון. פילון שאוהב ספגטי? מוזר מאוד, חשב לעצמו פרננדו. וחוץ מזה, מעולם לא שמעתי על פילונים באזור הזה, או על פילונים שאוהבים ספגטי. אולי אני חולם. ובעוד פרננדו מהרהר, התקרב הפילון לגדר, הושיט את חידקו, ואכל ספגטי בהנאה. מה נעשה עכשיו? שאל פיגרו החמור בקול רועד. נתפוס אותו, ענה פרננדו. אולי זה מסוכן, נער פיגרו. אל תפחד, הרגיע אותו פרננדו. אני מגזע לוחמי מחתרת, וחוץ מזה אנחנו שניים, והוא רק אחד. התקרבו השניים על קצות אצבעותיהם, עד שעמדו ממש מאחורי הפילון. הפילון היה כל כך עסוק באכילת הספגטי, עד שלא שם לב לסכנה העורבת לו. הוא גם לא היה שם לב לכך לעולם, לולי דרך פיגרו החמור על רגלו של פרננדו, וזה צעק מרוב בהלה. אז הפנה הפילון את ראשו לאחור, ולהפתעת שניהם, לא בעת ולא שעת, ואף לא הצליף בחדקו, רק אמר בקול עדין ורח, סליחה, קרה משהו? אולי אני יכול לעזור? פרננדו רתח מכעס, אתה מנובל לעזור, הרי הרסת את שדי, רמסת את הספגטי שלי עד שקידלתי אותם, סחבתי מים מן המעיין, עקרתי עשבים שוטים, כמה עמל השקעתי בספגטי שלי, ואתה בא והורס לי הכל במחי חדק ועוד שואל אם קרה משהו. הפילון נבהל, הסמיק ואז אמר, תסלח לי אדוני, לא ידעתי שהשדה שלך, לא רציתי להרע לך. למעשה אני רוצה להרע לאיש. אלא שיש לי חולשה נוראה לספגטי, אתה מבין? ספגטי בגבינה צהובה, ממש גן עדן. ספגטי בגבינה צהובה ועל זה קצת רוטב עגבניות, איך אשתי מבשלת ספגטי. תבוא פעם, תטעם בעצמך, אמר לו פרננדו העיקר. עוד השניים מסיחים ליבם במעלותיו של הספגטי, נזכר פרננדו שלמעשה הפילון הרס לו את השדה ואמר בחס, אתה יודע הפילון שבעצם אני כועס עליך מאוד? הרסת את שדי. ושוב החל פרננדו בוכה על שדהו. הפילון כל כך הצטער עד שהחל אף הוא לבכות, והחמור הצטרף בנהירות רמות. והיו בוכים כך עד היום, לולי התנער החמור והודיע שבמקום לבכות, מוטב לשקם את השדה ולהבריא אותו. הפילון ביקש לעזור, וכיוון שלא ידע לקצור, לגדור או לעדור, מצאו לו תפקיד שמתאים לפילון. ומאז ועד היום, הוא משקה בחדקו את שדות הספגטי של פרננדו, לשמחת העיקר ולשמחתם הרבה של כל ילדי הכפר.